היי בנו, הפעם אנחנו נעשה מדריך ללק צפרדעים. זה רעיון שאני עושה אותו באמת פעם ראשונה, ואני חושבת שאני המצאתי את זה, פשוט אף אחד לא עשתה את זה, ואני חשבתי על זה די לבד, לא די, לבד, חשבתי על זה, אבל אם מישהי כן עשתה את זה, או מכירה את זה, או חברה שלה עשתה, משהו כזה, אז לא יודעת מה אגיד לכם, אני חושבת שאני המצאתי, אז לא נורא. אז מצרכים שאנחנו נצטרך זה לק ירוק לק שחור מכחול דק ולק לבן מכחול דק. אוקיי, אז עכשיו התחלנו. אני כבר עשיתי מין עיגול, כמו שאתם רואים. אוקיי, עשיתי כבר מין עיגול בקצה, כמו פרנץ' רק עגול. אז אוקיי, אחרי שעשינו את העיגול, אני לוקחת לוקחת מנקד. רגע, המנקד שלי. אני לוקחת מנקד ושמה לק שחור על המשטח. קצת, אנחנו לא נצטרך יותר מדי. אז אוקיי, לקחנו את המנקד, שמנו בלק, ואנחנו עושים שתי נקודות גדולות מעל העיגול הירוק. אני עשיתי אותם די צמודות, לא חייב, אז זו החלטה שלכם. אוקיי, אחרי שעשינו את הפנים שלה ואת העיניים שלה, אנחנו עכשיו לוקחות, נעשה לה את הלבן בעיניים. באמת חשוב קודם כל שזה יתייבש, למה אחרי זה מאוד מבאס אם זה נהרס או אחרי שעשיתם את ההשקעה והשקעתם. אוקיי, אחרי שהיבשנו את הלק, אנחנו לוקחים ושמים שתי נקודות ממש קטנות, כאילו יותר קטנות לפחות מהשחור, ושמים על השחור. לוקחים עם המנקד, ועשינו גם את העיניים. אוקיי, אני חושבת שזה באמת יהיה חמוד, אבל לא כולכם חייבות, כי כמו שאומרים כל המוסיף גורע, אבל אני אוסיף למי שתרצה לראות איך זה נראה. אני לוקחת עם הצד השפיצי של המנקד, טובלת ממש טיפה בשחור, ועושה שתי נקודות קטנות על הירוק, כמו נחיריים. זה לא חובה, אבל זה יכול לעזור למראה. אוקיי, אחרי שעשינו את הנחיריים, עיניים ואת הלבן בעיניים, אנחנו נעשה את הנקודה האחרונה בתוך הלבן. הנה, ככה. אז בעיקרון עשינו נקודה גדולה בשחור, נקודה יותר קטנה בלבן, ונקודה ממש קטנה בשחור. וככה יוצא הצפרדע שלנו. תודה שצפיתם.